שילמתי על השוקולד פרינגלס כמעט 50 שקלים. אז בימים האחרונים הייתי במילואים והחלטתי שאני קונה לכם מהשקל את הדברים הכי מוזרים שאני יכולה למצוא שם. נתחיל בשוקולד דובאי הזה שהוא אחד המוכרים ועולה לי רק 20 שקל, אז קניתי גם את החבר שלו. יש לנו שוקולד דובאי במילוי כנאפה פיסטוק ושוקולד דובאי במילוי כנאפה קרמל מלוק. בוא נחתוך אותו. וואו. ככה בפנים שלו נראה ובוא ניתן בו ביס. אין לי קנאיף בפנים, זה אמור להיות ככה, אני לא מצליחה להבין. אומייגוד. טעים ממש יש מלא מילוי, אבל אין קנאיף בכלל. נעבור לשוקולד הבא שזה במילוי פיסטוק, ואם לא יהיה פה קנאיף אני ממש אתאכזב. ככה השוקולד בפנים נראה. תקשיבו, מרגישים פה ממש את הקנאיף. יש מלא מילוי כמו שאתם יכולים לראות. החטיף הבא זה חטיף פריחיות כזה. 79 קלוריות ל-21 פריחיות, אז מי שבחיתוך ודיאטה זה מושלם. פעם עבדתי איתם האמת, ולהיות כנה ועשיתי איתם קמפיין, אבל את הטעם של הסמורס לא טעמתי וממש אהבתי את המוצר. ככה זה נראה בפנים שלו. תראו, זה טעים ברמת ואני לא מרגישה שמה שאני אוכלת אותו. ולמוצר שכולנו התכנסנו עליו 45 שקלות לדבר כזה. אז בוא נראה אם זה באמת שווה את זה. כמה שמעתי על השוקולד פרינגלס הזה. טוב, זה השוקולד שלנו. האמת שהוא גם נראה כמו מטיל זהב, אבל הוא נראה הרבה יותר גדול ממה שהשוקולד דובאי היה נראה. ככה הוא נראה, בוא נפתח אותו לחצי. אומייגאד. כל הפנים שלו במילוי של פרינגלס. וואו. טוב, שווה 45 שקל, זה לא. תכינו את זה פשוט בבית, אבל זה כן טעים ממש. המלוכות והמתיקות. זה היה כל הסרטון, תגידו לי אם זה שווה 45 שקל, או שאני מטורפת שפשוט קניתי את זה כי זה טרנד. אל תשכחו לשים עוקב ונתראה בסרטון הבא.